קצר, אם נראה מבחוץ חוצץ, ואם אינו נראה, אינו חוצץ. זאת אומרת, אישה נגיד עזרה לבעלה להרים קרשים, לסוכר, או פתאום נכנס בתוך כף היד או באצבע איזה קוץ ככה, אבל מתחת לעור. עכשיו, האישה הזאת שואלת, יש לה לילה טבילה, מה היא תעשה? אז ההלכה היא שאנחנו רואים, אם הקוץ הזה הוא מתחת לפני העור, הוא לא חוצץ. נגיד אישה שנכנס, הייתה באיזה, לא עליכם פיגוע, נכנס לרסיס בתוך הגוף. אז הרופאים אומרים, זה לא מפריע, יכולה לחיות עם זה 100 שנה, 120 שנה, העיקר שזה בלוע בתוך הגוף, אין בעיה. כל דבר שהוא בלוע, אין בו דין חציצה. אז גם זה בלוע מתחת לעור, אז אין בעיה. אבל אם אנחנו נראה שזה בולט קצת החוצה, כגון שאם אנחנו ניגע עם הציפורן, כן, נלך ונבוא עם הציפורן, נרגיש את הכוס, זה חוצץ. מה לומדים מזה? לומדים מזה לעניין אישה, למשל, עקרה שן, ועכשיו עשו לה תפרים, והתפרים האלה הם בולטים. זה לא תפרים שנכנסים בתוך, מתחת לפני העור. התפרים הם בולטים בחוצה. ומתי צריכה להוציא אותם? עוד 12 יום, 13 יום. והאישה הזאת בדיוק נפל לתבילה בזמן הזה שעדיין לא הוציאה את התפרים. אז לכאורה, לפי מה שרואים כאן, אם הקוץ היה בולט מחוץ לעור, אנחנו רואים שזה חוצץ. אם כן, גם פה לכאורה זה חוצץ, אבל יש הבדל גדול בין קוץ לבין תפרים. קוץ היא לא רוצה אותו בכלל, זה דבר שמפריע לה. אבל התפרים, נכון שזה בולט, אבל היא צריכה את זה. אם עכשיו היא תפרום את התפרים, אז עוד פעם היא פתח הפצע, ואחר כך כשהפצע יתאחה, תודה רבה, כשהפצע יתאחה, היא תיראה ממש לא יפה. האצבע ייראה כזה שסוע, אבל התפירה היא בונה את האצבע מחזרה, אז היא רוצה. היא רוצה כל עוד צריך שהתפירה תהיה עליה, היא רוצה שהתפירה הזאת תהיה עליה. אבל אם עברו 12 יום, כבר את הפעולה של האיחוי של העור, נעשתה כבר הפעולה הזאת. אז כיוון שכבר נעשתה הפעולה הזאת, היא לא צריכה את החוטים האלה יותר, אז זה יהיה באמת חוצץ. נגיד אישה שיצאה לטבילה אחרי התאריך שהרופא קבע לה, תבואי בעוד 12 יום, אני מוריד לך את התפרים. היא לא באה ב-12. היא דחתה את התור לרופא בעוד כמה ימים, ובינתיים היא טבלה. אם היא טבלה עם התפרים, טבילה לא עלתה לה. למה? כי אחרי 12 יום זה עושה את הפעולה שלו, החתך מתאחה יפה, ואין שום סיבה להשאיר את התפרים. זה סתם עצלות שלה. עשתה כדי שהיה לה איזה עניין לסדר, בשביל זה דחתה, לא משנה למה. עצם העובדה שזה מוציאים אותו אחרי הזמן, זה חוצץ. אבל בתוך הזמן, זה לא חוצץ. מצד שני, יש פוסקים שאומרים, לא, אם אישה יש לה תפרים, אנחנו אוסרים אותה בתבילה, היא לא יכולה לטבול. ואם תגיד, הרי היא רוצה את זה, התשובה היא, נכון שהיא רוצה את זה עכשיו, אבל היא לא רוצה את זה כל הזמן. אישה רוצה ללכת עם גבס כל הזמן? לא. אבל אם תגיד, אני לא אלך את הגבס, תגיד, לא, אל תוריד. עד שזה יתאחה, עד שיהיה בסדר. אז מצד אחד, היא רוצה. מצד שני, אחרי כן היא כבר לא רוצה. לכן המחלוקת הזאת בין הפוסקים, למשל הרב פיינשטיין עליו השלום, הוא דעתו שאי אפשר לאישה לטבול כשיש לה תפרים. אנחנו לא פוסקים ככה. אנחנו פוסקים שהאישה יכולה לטבול עם התפרים בזמן שעדיין צריך לחכות כדי להוציא אותם.
ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. יש כמה סוגי טיט בוס כזה שהם חוצצים, שהם נדבקים לגוף של האישה וקשה מאוד להוציא אותם. צריך לשפשף אותם טוב טוב כדי להוציא אותם. זה סוג מיוחד של טיט שהוא מאוד מאוד דק, כמו קמח. ויש סוג של טיט שהוא לא חוצץ. הוא פחות דק, הוא לא חוצץ. אז כיוון שאנחנו לא בקיאים לדעת איזה הם, כי הגמרא משתמשת בשמות שהם לא ידועים לנו, ואנחנו לא מכירים את זה כל כך, לכן כל סוג של טיט, אם הוא נמצא על האישה, הוא חוצץ עד שהאישה תשפשף את הרגל או את היד ותוציא את זה לגמרי. אבל בלי זה, זה לא עולה. אותו דבר גם שרף. שרף זה הצורין, הוא אלה שרף הנותן מעצה כתף. שרף זה מין דבק כזה שהוא נוטף מהעץ ובאמת הוא דביק, הוא דביק כמו דבק מגע. אז גם למשל התאנה, כשאנחנו חותכים את התאנה אז יש שם כזה חלב שדביק, חלב דביק מהחתיכה של התאנה. אז כתוב ששרף האילן ושרף השקמה, כן, כל זה חוצץ. אנחנו לא מכירים את כל העצים האלה. אז כיוון שלא מכירים את כל העצים האלה, אנחנו מחמירים שכל סוג של דבק שיוצא מהאילנות הוא חוצץ. יש הרבה דברים שמחמד שאנחנו לא יודעים, לא בקיאים בשמותיהם, אנחנו מחמירים בדבר הזה. אישה שהיא צובעת, יש נשים, כמו שיש לנו צבעים הגברים, יש גם צבעות הנשים. הם בדרך כלל זה עבודה עדינה, עבודה אומנותית, למשל לצייר פרחים או לצייר את 12 השבטים בבית הכנסת. אז מביאים אישה, אולי זה לא יהיה כל כך טוב שיביא אישה, אבל יש גם גברים שעושים את זה. אבל נגיד אישה שהיא עובדת בצבע, האם הצבע שנמצא על הידיים שלה חוצץ או לא? אז אומר פה השולחן ערוך, צבע שצובעות אנשים על פניהם וידיהם בשיער או שם אינו חוצץ. זאת אומרת פניהם, למשל כחול או אודם על השפתיים או פודרה, דברים כאלה שהם לא יוצאים במים. אם היא תיכנס למים זה לא יצא, זה לא ילך, זה יישאר, זה עמיד בפני מים. או על ידיהם, דהיינו צובעות הציפורניים בלק, שצובעות בלק את הציפורניים, אז אומר השולחן ערוך, זה לא חוצץ. וגם צבע שצובעות אנשים בשיער ראשם גם כן, אישה שצובעת את השיער של הראש שלה, זה לא חוצץ. למה? כי היא רוצה בקיומו. הצבע הזה, היא רוצה שהוא יהיה. היא לא... זה עושה לה יופי. כל דבר שזה לנוי, ויש בו, אפילו יש בו ממש. יש פה מחלוקת בין האשכנזים והספרדים. לפי האשכנזים צריך להיות שתי תנאים. גם שזה יהיה לנוי, שהצבע הזה מייפה את האישה, וגם שאין בזה ממש. אין בזה ממש. כשאתה עושה ככה, אתה לא רואה שאתה מגרד משהו. אבל אם יש את אחד משתי הדברים הללו, למשל, זה לא לנוי. אבל אין בזה ממש. כמו היוד. אתם זוכרים היוד הכחול שהיינו משתמשים בו לרפואה, ועכשיו כבר הוציאו את זה, זה כנראה לא טוב. זה עושה בעיות אחרות. אז אני זוכר, היינו שמים על הפצע, אז אין בזה ממשות, אין בזה גובה. אתה לא יכול לגרד את היוד שהיה פעם. אבל זה לא היה ליופי. הפוך, זה לא היה מייפה אותה, זה היה מכער אותה. אז לפי אשכנזים זה לא טוב, זה חוצץ. אפילו שאין בזה ממש, כיוון שזה מכער אותה.
זה לא לנוי, אבל לפי הספרדים לא. מספיק תנאי אחד, או שזה לנוי, אפילו שיש בזה ממש, וזה בדיוק הלק ששמים על הציפורניים, והתוספת ציפורניים שהם עושים, בניית ציפורניים, מה שזה נקרא, כל אלה, כל הדברים האלה, הם לנוי, זה יפה לה, אבל זה, יש בזה ממשות. אז לאשכנזים, לא ייתנו לה לטבול במקווה שלהם, הפרטי, לא ייתנו להם לטבול עד שתגרד את הכל, תוציא את כל הלק שיש על הציפורת. אבל הספרדים, אם תבוא למקווה של ספרדים, ייתנו לה לטבול. למה? כמובן שזה יפה, שזה צבוע טוב, אין שם סדקים, אין שם חורים, הכל יפה, צבוע, אז זה ליופי. אבל זה אפשר לגרד את זה, לא אכפת לי. מה שיש בו ממש, זה לא מפריע לי לעניין הטבילה. אז זה חשוב מאוד. אותו דבר שולחן ערוך כתב בהלכות נטילת ידיים. מי שהוא צבעי, הצבע שלו, העסק שלו שהוא צבעי, זה המקצוע שלו. והידיים שלו, הרגליים שלו, והפנים מלוכלכים בצבע, לא אכפת לו. הוא יכול לטול ידיים, אפילו שידיים מלוכלכות, ויכול לטבול במקווה, ואין לו שום בעיה. אין לו שום בעיה. ציפורניים. למה אנחנו צריכים לגזור ציפורניים? לכאורה, הציפורניים זה חלק מהגוף. אז למה צריכים לגזור ציפורניים? ומה יהיה עם אישה? תנקה את הציפורניים שלה טוב טוב, כן, והציפורניים ארוכות, ותרצה לטבול, נותנים לה לטבול. לא אומרים לה תגזרי את הציפורניים. יודעים שאם תכריחו אותה לגזור את הציפורניים, אז מה יהיה בסוף? היא לא תבוא בכלל. היא לא תבוא בכלל לטבול. למה? עד שהיא גידלה את הציפורניים, ועשתה את ציפורניה, ועכשיו הציפורניים יפות, עכשיו תגיד לה לגזור, היא לא תבוא יותר למקווה הזה. בכלל למקווה לא תבוא. אז לכן צריך להיזהר בדברים האלה. הרב עובדיה עליו השלום מאוד מזהיר על זה בספרים שלו, להתנהג בנחת ובסבלנות עם הטובלות. לפעמים הבלנית ככה הייתה עצבנית בבית, הרגיזו אותה בבית, ועם העצבים האלה היא מגיעה למקווה. תארו לעצמכם מה קורה עכשיו. אישה שהיא תתחיל להתווכח את הגברת, לגזור את הציפורניים. מה הציפורניים? עד שאני הלכתי לקוסמטיקה ו... לא, גזית... לא, תלכי מפה. אני יודע, כל מיני מילים, זה לא מתאים. ודאי שבלנית כזאת צריכים לפטר. אם היא גרמה לאישה אחת לא לבוא לטבול, צריך לפטר אותה. סוש תהיה אחת כזאת. נותנים להם הנחיות. לא להגיע למקווה רגזנית, לא להגיע למקווה רעבה. תאכלי ותבואי. למה? האדם שהוא רעב הוא עצבני. ככה כותב הפלא יועץ. ביום של תענית צריך אדם להיזהר מהכעס. למה? הוא רעב, הגוף דורש את שלו, והוא מונע את עצמו, אז נהיה לו שם מלחמה בגוף. המלחמה הזאת גורמת לו לחד השלום לזרוק מילים, לחוס. אז לכן צריך להתנהל איתם בסבלנות. מי מגדל ציפורניים? נשים או חילוניות או מודרניות. אז אתה יודע שוויכוח איתם זה חבל על הזמן. בשביל מה? הייתה עיתונאית אחת שחתכו לה, הייתה במקווה, וחתכו לה לא רק את הציפורניים, חתכו לה גם את הבשר. אז מה היא עשתה? היא הייתה באה לטבול כל הזמן, אחת שמאלנית. אבל איך שעשו את זה, לא רק שהיא לא באה לטבול יותר, אלא היא כתבה כתבה נגד המקוואות. אז מה הרווחת? מה הרווחת בזה? לא הרווחת כלום. אז אני חוזר עוד פעם. אישה שבאה עם ציפורניים ארוכות, אבל עם נקיות, אין בהם שום לכלוך, אין שום בעיה של חציצה. הציפורן לא חוצצת. הלכלוך שתחת הציפורן חוצץ. לכן גוזרים ציפורניים. אבל לא הציפורן, הציפורן לא חוצצת.
ולכן אישה שמתעקשת לא להוריד את הציפורניים, כשאתה רואה עליה, הבננית רואה עליה שזאת חבל להתווכח איתה, זה אצלה חלק מהיופי, הציפורניים, אז מה עושים איתה עם האישה הזאת? אומר לה, לא, רק לנקות, רק אני אראה אם הכל נקי, נקי, יופי, נקי, תתבילי. זהו, היא חוזרת שמחה מהמקווה, היא תלך עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. אשרי הבננית שמקבלת את התובלות בסבר פנים יפות ומשבחת אותן וזורקת להן מילות עידוד. לפעמים זה גורם לאישה חילונית לבוא עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. עד שכבר זה חלק מההווי שלה והיא לא תעזוב את זה לעולם. וזה הזכות של הבננית. אבל אם חד שלום להפך, אז להפך. קורה שהאישה מקבלת מכה על הציפורן ונהיה לה נפח. או שעקצה אותה דבורה באצבע, אצבע שלה התנפחה. והתנפחה בצורה כזאת שהיא לא יכולה לגזות את הציפורניים. זה כואב לה מאוד. מה תעשה? אומר השולחן ערוך, אם יש לה נפח על מקום הציפורן, ואינה יכולה לא לחתוך ולא לחטט. יש לנו שתי ברירות. או לחתוך את הציפורן, זהו, גומרים עם הבעיה, או לחטט. יש שם לכלוך, תוציא את הלכלוך. אם נפוחה כל כך שאין נתיץ שתחת הציפורן נראה, אינו חוצרת. אומר, זה כל כך נפוחה האצבע, שהיא מכסה גם את התתית, לא רואים גם תתית. גם את הלכלוך לא רואים. אז את יכולה לטבול, אין שום בעיה. אבל אם רואים את התתית, זה בעיה. אז תחכי עוד יום, ירד הנפח, תנקה את התית שמתחת הציפורן, את הלכלוך, את הבצק, ואז תוכל לטבול. אומר השולחן ערוך, דווקא בצק שתחת הציפורן חוצץ, אבל הציפורן עצמה אינה חוצצת, ואפילו אם הייתה גדולה, ארוכה, ועומדת לחתך, היא בתכנית שלה לחתוך את הציפורניים, ופורחת, ועוברת מכנגד הבשר, אינה חוצצת. כל זה לספרדים, אבל לאשכנזים, יש להם בעיה גדולה עם הדבר הזה. אני אקרא לכם את הלשון, מי הוא? כל זה דווקא שאין צועה או בצק תחתיו בשעה שטבלה. כן, זה הוא מסביר את מרן. אבל עכשיו הוא אומר, ומאחר שכבר נהגו ליטול הציפורניים, אפילו אם ציפורן אחת נשארה בידה וטבלה, צריכה תפילה אחרת. מהרמה הזה, השח מאוד מאוד מחמיר. אם אישה למחרת שטבלה, היא טבלה והייתה עם בעלה הכל, מחרת היא רואה, אוי ואבוי, לא גזלתי את הציפורן של האצבע הקטנה. לא גזלתי, שכחה לגזול. אם היא תבוא אצל רב ספרדי, תגיד לה, היה נקי, כן, הנה, גם עכשיו נקי. תלכי הביתה, תבילה עלתה לך. אבל אם היא תבוא לפוסק אשכנזי, יגיד לגברת, עוד פעם צריכה לטבול. לא צריכה שבעה נקיים, כי עשתה כבר שבעה נקיים. מה חסר לה? תבילה. התבילה שלה לא הייתה טובה. הייתה לה חציצה בתבילה. איזה חציצה? הייתה לה ציפורן נקייה ארוכה. לא גזרה אותה, לאשכנזים זה חציצה, וצריך עוד פעם לטבול. אפילו שיכול להיות שיצא לעז על בניה, תלך לטבול במקווה אחר לגמרי. לא תטבול במקווה הזה, תטבול במקווה אחר לגמרי. אבל לא מבטרים לה על טבילה. ציפורן המדולדלת. שפרשה מאותה חוצצת, פרשה רובה אינה חוצצת. מה זה ציפורן המדולדלת? כוונה היא שהיא חתכה את הציפורן, אבל לא חתכה את זה כל כך עד הסוף. אלא חצי ציפורן חתכה, חצי לא, או שלושת רבעי ציפורן חתכה, ורבע נשאר עדיין הציפורן מדולדלת. כן? היא לא חתוכה לגמרי. אז זה חוצץ או לא חוצץ? אז יש לנו פה כמה הסברים. השולחן ערוך אומר, ציפורן המדולדלת שפרשה מאותה חוצצת.
אם חתך רק חתיכה קטנה מהציפורן, ורוב הציפורן נשאר, כן? רוב הציפורן נשאר בצורה טובה, אז אין בעיה. כן, אם רוב הציפורן נשארה, אין בעיה. אבל אם מעוט הציפורן, אם למשל רוב הציפורן נחתכה, אז המים יכולים להיכנס, אין הבעיה שהמים ייכנסו. או למשל, הפוך, מעט מהציפורן נחתכה והרוב נמצא, אז האישה הזאת לא עלתה לתפילה. ולמה לא עלתה לתפילה? בגלל שהמים לא נכנסים בחתך הזה הקטן, שהתחילה לחתוך ולא שמה להם, נגיד היה לה פתאום טלפון, והיא הלכה לטלפון, היא לא הספיקה לגזור, והיה איזה פחדה שיסגרו, אז היא רצה לטלפון ושכחה. כשחזרה, המשיכה ציפורן אחרת, לא אותה ציפורן שכחה אותה. אז במקרה כזה, במקרה כזה זה חוצץ, כיוון שרק חלק מהציפורן נחתך, חלק קטן, והרוב נשאר, אז אין יכולת למים להיכנס בחתך הזה. איפה שחתוך, המים לא יכולים להיכנס, וזה בעיה. אבל כשהציפורן פרשה רובה, המים יכולים להיכנס. אין בעיה שהמים ייכנסו. זה הפירוש של הטורי זהב על השולחן ערוך. ככה הוא מסביר את השולחן ערוך. אבל מי שקורא את הבית יוסף, הוא רואה דברים אחרים לגמרי. בבית יוסף כתוב, בבית יוסף כתוב, שפה מדובר שיש לכלוך דבוק על הציפורן. לא מדובר שחתך ציפורן, רוב הציפורן, שמרן אומר לא חוצץ. לא, חתך רוב הציפורן, ועל הציפורן החתוכה, על החלק החתוך, יש טיפת מגע, דבק מגע, עוזפת. על זה מדברים. אז אומרים לאישה, גברת, יש לך שמה חציצה? אומרת, לא, אני לא מקפידה. למה? היא יכולה בעצמה לתלוש את זה. כי הרוב תפוס, וחלק קטן, כלומר הרוב חתוך, וחלק קטן תפוס, אז אין בעיה. אז אני יכולה לחתוך את זה לבד. אז למה את לא חותכת? אני לא מקפידה. זהו, זה הנקודה, היא לא מקפידה. אבל אם רוב הציפורן עדיין מחוברת, וחלק קטן מהציפורן חתוך, ועל החלק הקטן יש שם זפת או דבק מגע, אז היא לא יכולה להגיד אני לא מקפידה. מה את לא מקפידה? את לא יכולה. מה היא תעשה ככה? היא תוציא את זה? זה הרוב דבוק. איך היא תעשה? אז במקרה כזה אנחנו אומרים לה שהתפילה לא עלתה לה. אז לא מדובר, יוצא ככה, יוצא חידוש גדול, וזה הרבה לא יודעים, שהשולחן ערוך דעתו שכל אישה שהתחילה לחתוך את הציפורן ולא גמרה לחתוך, אם הציפורניים לקיות, לא משנה אם נחתך הרוב או נחתך המיעוט, זה לא חוצץ בתפילה. אם למשל למחרת היא שמה לב, אוי ואבוי, תראה, לא חתכתי את הציפורן הזאת, הרוב חתוך, חלק לא חתוך, או התחלתי לחתוך ולא המשכתי, הנה תראה, מראה לבעלה, הולך לרב, הרב אומר לו, היא טבלה אתמול? אומר לו, כן, היא טבלה, זה בסדר. פעם הבאה שתשים לב, זה הכל. אבל אם יבוא, אם האישה הזאת תבוא לרב אשכנזי, כאילו מה פתאום? תפילה לא עלתה לך. לא עלתה לך, צריכה עוד פעם לטבול. זה בעיה לטבול עוד פעם, הבלנית רואה אותה שטובעת עוד פעם, אומרת, מה קרה פה? בטח היא כבר הייתה עם בעלה, והתינוק הזה שנולד, זה נולד מהנידה, ואז יוצא עליו שם רע, שהוא נולד מהנידה, ושידוכים לא רוצים אותו. לא רוצים אותו. לפעמים יש זוג שחוזרים בתשובה. חזרו בתשובה אחרי 5 שנים מהנישואים. אבל עד 5 שנים היו להם, עד 5 שנים היו להם ילדים. אז הרבה חוקרים שואלים, שמרו תרת המשפחה, לא שמרו תרת המשפחה. יש הרבה חילונים שומרים קלה כבחמורה, אני יכול להעיד על זה. כמה פעמים שבאו אצלנו לבית הוראה, חילוניות גמורות, ממש.
מכנסיים או עם מחשוף או... ומדקדקות במצוות תפילת ותארת המשפחה, אני לא רוצה להגיד יותר מאיתנו, אולי לפעמים יותר. ממש, מקפידות מאוד. אז לא כל מי שחילוני הילדים שלו בני נידה. יש הרבה שנידה שומרים. אולי אפילו נוסעים בשבת, היא הולכת למקווה עם רכב. מחנה את הרכב קצת רחוק מהמקווה, אבל אני תמרה, אני רואה אותה. איך שהיא מחנה את האוטו שלה קצת רחוק, כן? כדי שלא ירגישו בה, והיא מגיעה ברגל, נכנסת למקווה. אני לא אומרת לה מילה, וככה צריך להיות. מילה אחת אני לא אומרת לה. אם אני אגיד לה, מה זה גברת, את שומרת תורת המשפחה, בשבת את מזלזלת, ככה עושים? אתם ככה? שלום. זהו. מה עשית בזה? מה עשית בזה? אתם צריך לדעת, מתי להוכיח, מתי לא להוכיח. פה לא צריך להוכיח. אתה יכול, אתה מדבר איתה. שרייך, משה חלקך, את יודעת איזה מצווה זאת? לטבול במקווה? איזה מצווה? את לא יודעת כמה מלאכים נבראו מהמצווה שלך. וככה פותרת אותה לחיים טובים ושלום. האישה הזאת היא כבר תעשה חשבון הנפש. דיברו איתה יפה, המילים נכנסו, לא היה מעצורים, דיברו איתה בצורה נוחה, אז היא תתחיל לחשוב. מה זה, אני שומרת את זה ואת זה אני לא שומרת? מה, אני בוררת לי מה נוח לי, מה לא נוח לי? הקדוש ברוך הוא לא אומר, נוח לי היום לתת לך אוויר לנשימה. מחר לא נוח לי. אוי ואבוי אם הקדוש ברוך הוא יגיד ככה. אז הקדוש ברוך הוא לא עושה איתנו דבר כזה. אנחנו נעשה איתו דבר כזה. זה נוח לי, זה לא נוח לי. טוב, אומרים בדרך הלצה, למה נשמחה פרשת נוח לפרשת לך לך? שאם לא נוח לך, תלך לך. אתה לא נוח לך, תלך לך. טוב, בכל אופן, אם היא כבר באה למקווה, אז אני אומר, יש כאלה לא רוצים בני נידה. שואלים, איפה, מתי נולד הילד הזה? לשידוך, קחים אותו לשידוך. בחור ישיבה, יושב, לומד טוב, הכל. אבל ההורים שלו חזרו בתשובה. אז מתי חזרתם בתשובה? הילד הזה איך נולד? למה? בן הנידה יש לו קצת פגם. אמנם אפשר להוריד את הפגם הזה אחר כך, כן? טובלים במקווה אחרי 7 ימים, לומדים מסכת נידה, משניות. אז יכולים להוריד את זה. אבל בני אדם רוצים, מה, הבת שלי, זה, היא נולדה בקדושה, בטהרה, מה פתאום היא תיקח אחד שהוא בא בנידה? הוא הפוך. הבן שלי נולד בקדושה, בטהרה, מה פתאום ייקח בחורה ככה? אז זה נפקה מינה, להגיד לאישה, אחרי שהיא טבלה, תלכי לטבול עוד פעם, זה לא כל כך פשוט. זה לא כל כך קל. אז לכן אנחנו משתדלים כמה שיותר, ככה כותב החתם סופר, צריך לעשות כל ההשתדלות שבעולם שאישה לא תלך לטבול פעמיים. טבל, למצוא לה היתר על זה שהיא טבלה. אם אין ברירה, אז אין ברירה. כמו אישה ששכחה לחתוך ציפורניים, והיא מוצאה אשכנז, אין ברירה, חייבת לטבול עוד פעם. ככה מנהגם, והם עומדים על זה בישו במים. אצלנו לא ככה, אצלנו אם האישה טבלה עם ציפורן לא חתוכה ואפילו עם ציפורן חתוכה אבל בתנאי שהכל נקי, עלתה לטבילה ולא שולחים אותה עוד פעם למקווה לטבול. זה מה שנוגע לציפורניים. בוא נראה מה עם השיניים. בכלל, למה צריכים לנקות את השיניים? למה צריכים להוציא בשר שבין השיניים? בשביל מה? וכי המים נכנסים בתוך הפה, וכי אישה שהיא טובלת, היא מכניסה מים בתוך הפה? לא, היא סוגרת את הפה. אז מה אכפת לך מה קורה בפה? הגמרא שואלת את זה. התשובה היא, כתוב, ורחץ את בשרו במים. את בא לרבות גם בית הסתרים. כל המקומות, למשל, תוך העיניים, זה נקרא בית הסתרים. האישה לא צריכה לפתוח את העיניים שלה כדי שיכנסו מים. הפוך,
היא צריכה לעצום את העיניים, אבל לא תעצום את העיניים הרבה, כדי שלא יהיה כפלים בעפעף התחתון, ולא תפתח את העיניים שלה יותר מדי, שלא יהיו כפלים בעפעף העליון, אלא תסגרם בנחת ובצורה כזאת שלא יהיה לחץ ותטבול. אז מים לא נכנסו בעיניים, תפילה עלתה. אבל צריך שלא יהיה בתוך העין דבר חוצץ. למשל, אסור שיהיה בתוך העין לפלוף. מה זה לפלוף? זה כזה כמו שעבה כזאת, שאדם קם מהשינה, לפעמים יש לו איזה שעבה בקצה העין. זה השעבה הזאת כבר נקרשה, נהייתה קשה, נהייתה יבשה. אז כמה שהיא יבשה, זה חוצץ בתוך העין, וזה חוצץ. אז זה צריך להיזהר בדבר הזה, שנכון שלא צריך לפתוח את העיניים כדי שיכנסו מים, אבל צריך שהעיניים יהיו ראויים שיכנסו בהם מים. דיינו, אם העין נכנס מים, היה מגיע לכל פינה. זה לא היה מגיע לכל פינה, יש שם לפלוף שהוא יבש. מזה למדו גם לגבי עדשות מגע. שיש לה עדשות מגע, מה היא תעשה? אז אם זה עדשות מגע שמוציאים אותם כל לילה, אז זה חוצץ. אם היא תטבול עם זה, זה חוצץ. אבל אם זה עדשות מגע שמוציאים אותם פעם בשבוע, וכל שכן שמוציאים אותם פעם בחודש, כן? אז במקרה כזה, אנחנו מתירים לאישה. יש גם עדשות מגע שעושים ניתוח ומרכיבים אותם. יש נשים שיש להם בעיה מיוחדת בעיניים, אז היא חייבת, היא לא יכולה ללכת עם משקפיים, היא חייבת עדשות מגע ומיוחדות, וגם לא שהיא מוציאה ומכניסה אותם כל רגע, אלא עושים את זה עם ניתוח, כמו לייזר, כמו עושים ניתוח וקובעות. אז יש לה, אתה רואה שיש לה, אין לה משקפיים, אבל היא רואה טוב מאוד כמו אישה רגילה. אז העדשות האלה לא חוצצות. למה לא חוצצות? כי זה קבוע, זה יישאר אצלה כל הזמן. או שיש לה עדשות שהיא מוציאה ומכניסה אותן פעם בחודש, גם זה טוב. עד שבוע לא צריך לחזור ולטבול. אבל אם היא מוציאה אותן כל לילה, שמה אותן בתוך איזו תמיסה מיוחדת, אז ננקות אותן, העדשות האלה חוצצות בטבילה. האישה צריכה להוריד אותן לפני שהיא טובלת. אז פעם שאלתי את הרב בן ציון עליו השלום, אמרתי לו, ומה יהיה אם האישה טבלה עם העדשות מגע? אז לא היה עדשות של חודש וחודשיים, היה כל לילה מורידים אותם. אמר לי, נכון שאסור לטבול עם עדשות מגע, אבל אם האישה, זה רבה, אם האישה כבר טבלה, עלתה לטבילה. אמרתי לו, למה? אומר, הסיבה היא, יש לחלוחית מתחת לעדשות מגע. אם אין לחלוחית, זה מפריע לאדם. אם יש לו עדשות מגע, ולחלוחית, אין לו לחלוחית, הכל יבש, אז זה מפריע לו. אז כמה זה מפריע לו, זה חוצץ. אבל כל עוד שזה לא מפריע לו, סימן שיש לו לחות מתחת לעדשה. ויש לחות של המקווה מבחוץ, אז זה יוצא טוב. יש לך לחות מתחת ולחות של המקווה, זה מתחבר ונהיה כמו מקווה. זה כאילו טבלה בתוך מקווה ואין שום בעיה. היא לא סוגרת חזק. לא סוגרת חזק. באמת הרב אלישיב אמר, הוא לא הסכים עם הפסק הזה. הוא אמר, האישה פוחדת שהעדשות יפלו לה בתוך המקווה, אז היא סוגרת חזק את העיניים. סוגרת חזק, זה בעיה. יעירו את ההערה הזאת בשם הרב אלישיב. בכל אופן, הרב ציון אמר לנו שאפשר. יש חוכמת אדם בפני יהושע מחלוקת. אמר שאנחנו פוסקים כמו חוכמת אדם בדבר הזה. מה, מי שואל? יש הרבה אנשים שנכנסים לתוך המים וסוגרים את העיניים שלהם חזק. מה, לא עלו להם טבילה?
אתה מדבר על גברים? לא, על נשים. כן, השוחה ארוך אמר לא עלתה לטבילה. הלשון של השולחן ערוך, שומע? לא תעצים עיניה ביותר, ואל תפתחם ביותר. ואם עשתה כן, יש אומרים שלא עלתה לטבילה. שולחן ערוך, כשהוא כותב יש אומרים ולא כותב דעה אחרת, דעתו לפסוק ככה. ככה כותב תורת השלמים, ככה הביא אותו גם כף החיים. אם השולחן ערוך לא כתב שתי דעות, כתב בלשון יש אומרים, אז הוא אומר, אז למה כתב בלשון יש אומרים? כי הוא לא מצא שום פוסק אחר, אז הוא כתב יש אומרים. מה? מה אומר? מה אומר? לכתוב מכתב? רעיון יפה. טוב. שמה ש... אותם אלה שמפחדים, אני אסביר למה. בגלל שהאישה לא טובלת פעם אחת ויוצאת. כל מה שדיברנו עכשיו, זה מדובר באישה שטובלת פעם אחת. אבל אישה שטובלת כמה פעמים, אז אין לה את הבעיה הזאת. למה? משום שכשהיא אחר כך פותחת את העיניים, כן? אז מהלחלוחית שעל העין נכנס לה בתוך העין, כן? נכנס לה רטיבות בתוך העין. עכשיו, כשפעם שנייה היא סוגרת את העיניים חזק, אפילו בכל פעם סוגרת חזק, בפעם הראשונה שהיא נכנסה וסגרה חזק, אז לא הייתה אפשרות למים להיכנס בתוך העין, כי היא סגרה חזק. אבל אחר כך, אחרי שהעיניים שלה רטובות, הראש והעיניים רטובות, ויוצאת מהמים, אז נופלים למים בתוך העין, ואז זה מתחבר למקווה. ויש לנו ראייה לזה, רק רגע, מהשולחן ערוך, לא תוחז בחברתה בשעת טבילה. אישה שלא יכולה להיכנס למקווה. אז היא מבקשת מהחברה שלה, תעשי טובה, תתפשי אותי חזק שאני לא אפול. אז היא טובלת איתה. אבל היא תופסת לה ביד. אז איפה שתופסת, אין מים. אז מה אומר השולחן ערוך? לא תוחז בחברתה בידיה בשעת טבילה, אלא אם כן רפת ידה כדי שיבוא המים במקום אחיזת ידיה. עכשיו, ואם הדיחה ידיה במים תחילה, שרה. מה זה? תרטיבו את הידיים, שתיכם, עכשיו תתפסו. אפילו תתפוס חזק, לא נורא. אז זה בדיוק מה שקורה בעין. מובן? לכן כולם קשרים ואהובים לקדוש ברוך הוא, אין לנו לא בני נידה ולא כלום. כי כל אישה טובלת כמה פעמים, עד שהיא מצליחה להכניס את הראש במים, ועד שהשיער שלה נכנס כולו במים, זה לא פשוט. טובלת פעמים, טובלת הרבה פעמים עד שעולה לטבילה. כן, אנחנו היום, בעזרת השם, הנושא המרכזי שלנו זה מעלת השמחה והביטחון בקדוש ברוך הוא. למרות שזה לא קל להגיע למדרגה הזאת, אבל אנחנו לפחות נהיה שייכים קצת במדרגה הזאת. נפעל על פי המדרגה הזאת. אבל לפני כן, כדרכנו בקודש, אנחנו תמיד אומרים דברים שבני אדם יכולים לזלזל בהם. דבר ראשון, אני אמרתי את זה שבוע שעבר, לא היו פה כולם, שבוע שעבר אמרתי דבר שבאמת ככה יצא לי בדיוק לקרוא את הסעיף הזה, צריך להתפלל במניין ולא ביחיד. ורק אם הוא חולה הוא אנוס, יכול ביחיד. בעקבות המגיפה של הקורונה, לא תקום פעמיים צרה, אז הוכרחנו להתפלל הרבה פעמים תפילות ביחד, הרבה פעמים יצא, עד שהתארגנו מניינים, מרפסות, לא מרפסות, כן, כל מיני, עד שהגענו למניין, לקח זמן,
כמה פעמים ברכת כהנים בכלל לא היה ברכת כהנים, וקריאת התורה כמה פעמים הפסדנו. אז זה גורם חלילה לאדם כמו חולשה כנגד העניין הזה, להתפלל ביחיד. היה בשבילנו מה להתפלל ביחיד? מה פתאום? נלך איפה יש מניין, משתובבים, הולך, בא, עד שהוא מוצא מניין. הוא לא מוותר על תפילה במניין. עכשיו פתאום זה נהיה קצת רפוי, למה? היינו אנושים, מה נעשה? אמרו לנו ככה הרבנים, תתפללו ביחיד. יפה מאוד, אבל ברוך השם הצרה עברה ברובה, ברובה עברה. אנחנו צריכים עוד להתפלל שתעבור לגמרי. אבל שלא יהיה קל בעינינו להתפלל ביחיד. לכן אני אומר, הזענו שבוע שעבר, ועוד פעם, תפילה במניין אין כמוה, אין אל כביר ולא ימאס. ואז נתנו דוגמה, המלך אמר, תמלו לי את החבית הזאת, חבית ענקית, מפה עד הגג, רחבה מאוד, תמלו לי אותה ביין. כל אחד שיביא בקבוק יין וישפוך פה. זה שפך יין, זה שפך, יש עני אחד, אין לו יין. מה יעשה? הוא בא עם בקבוק מים, שפך אותו. מישהו יכול להרגיש שיש פה יין, מים? אף אחד לא יכול להרגיש, זה הכל נבלע. ככה התפילה של הציבור היא מתערבת, תפילה של האדם, שהוא מתפלל בציבור, התפילה שלו אפילו שהיא מים, הוא לא כיוון בכלל, אבל יחד עם התפילה של הציבור היא עולה. אבל מה שאם כן, אם המלך יגיד, כל אחד יביא לי בקבוק יין פה לידי, אני רוצה לראות את היין, מה יעשה אותו אחד? אם הוא יביא מים, הוא יזרוק אותו לבית כלא. ככה אותו דבר, אתה מתפעל ביחיד, בודקים אותך, מה יש לך פה, יין או מים? אבל ככה לא בודקים, שפוך את זה בחבית וזהו, אז אין בזה בעיה. לכן חשוב מאוד להמשיך להתפלל בציבור ולא לוותר על תפילות בציבור. שלא יקרה מצב, אדם חלילה חולה או אנוס, אין מה לעשות. כמו שבן אדם הולך לעשות איזה פעולה בחוץ לארץ, מקום שומם, אין שם יהודים בכלל, כולם גויים. איפה מניינים? על מה אתה מדבר? מניין, קריאת התורה? אני הכרתי כמה כאלה. אין, אומר שומם שם, בשביל להגיע מבית חב"ד לבית חב"ד אתה צריך לעשות טיסה. טיסה בשביל להגיע, בשביל מניינים, וקשה מאוד, זה לא פשוט. מקווה, כל מיני עניינים. פה ברוך השם, הכל יש לנו. יש לנו מוסיוף, יש לנו בורחוב, יש לנו כל המקומות האלה, בתי כנסת בכל צעד ושעל. כל רחוב, כן, זה בית הכנסת. תבדקו, רחוב לחכמי לובלין, יש בית הכנסת. רחוב שאול, איך קוראים לו? שאול עבוד, יש. רייכמן, יש.